פה מי שרוצה להגיד לך שלום. אדוני מירה. מנדל, מנדל. אתה רוצה קטון בלק בית? אתה סדיק גדול, אתה בן אדם זהב. תפתח את המירה ותקנה קרטון בלק וייט. ברוך השם. מה? כן, ברוך השם. תהיה בריא גם אתה וגם הגברת. אני יודע. בסדר, תהיו בריאים. כל טוב. אם תרצה קטון בלק בית, תצלצל אליי. אם תרצה קטון בלק בית או בית לבל, תצלצל אליי. לא, היה כבר, זה כבר היה דיסטי. שלום, חביבי. הלו, הלו.